היוש חברים, איזה כיף שחזרתם לנו לעוד תוכנית של ישראל בידור שואו. אימא לה, הכי כיף בעולם. זימי, אני התגעגעתי אלייך ברמות, ואת סטייל ברמות, אני שרופה עלייך. יואו, טוב, תשמעי, תואר שני, תקופת מבחנים, הייתי צריכה איזה יום חופש. תספרי לי על זה. טוב, האמת שבא לי לעשות לך מבחן רגע. נו. מה זה אומר? צ'וקה, צ'וקה, צ'וקה. לא יודעת, זה נשמע בספרדית, איטלקית, לא יודעת משהו כזה. יפה, נכון, נכון. האמת שצ'וקה, צ'וקה, צ'וקה זה הלם, הלם, הלם בספרדית. ואני מספרת לך את זה בגלל שמי שתעשה איתנו היום בתוכנית רעיון, היא לא אחרת מכוכבת המורדים, לואיסאנה לופילאטו! איזה מרגש! זה מטורף. ולא רק היא תהיה כאן איתנו היום, אלא גם כימור אזולאי ויפתח זיו בן זוגה ברעיון זוגי ראשון. איך אני אוהבת אותם, איך בא לי שנתחיל כבר? ויאללה. זיני, מה יהיה עם וי כחול, תגידי? אני לא יודעת מה אגיד לך, חלום שלי, למה? למה? את שואלת? כי כוכב רשת שכולם אוהבים קיבל וי כחול וזה הלם. זה צ'וקה צ'וקה צ'וקה, מי זה שקיבל לפנינו? אז תשמעי, כוכב הרשת אביב ראובן, שהוא באמת בין כוכבי הרשת המובילים ומפציץ בסרטונים ששוברים את הרשת, קיבל וי כחול. כל הכבוד לך, אביב, תסדר לנו גם, לא הבנתי. דחוף אבל. ממש. זיני, גם לך היה חסר משהו בטיקטוק בימים האחרונים? כן, באמת את לא פעילה שם לאחרונה, מה קורה? אחרי זה אנחנו נעשה טיקטוק ביחד, אבל אני התכוונתי לספר לך על טיקטוקר יונתן בטיטו, שאחרי גל הפריצות הנוראי ברשת, גם החשבון שלו נפרץ ונחסם. תקשיבי, זה ממש מרגיש מגמתי. לגמרי. זה קרה אחרי שפרצו גם לטיקטוקרים יסמין עומרי ואפיק גלברג, וחשבונם נחסם. אין פחד כזה. תקשיבו, אל תעשו את זה, לא הבנתי מה נסגר עם כל הפריצות האלה. טוב, אני יודעת את מי ממש בא לי שנערך כאן? את כימור אזולאי ובן זוג שלה. חד משמעית, גם הם מתארחים כאן היום, אבל אם מישהו שם בקוטרול שומע אותי, אני רוצה שתבין. תביאו לכאן את רומי אברג'יל המאמנת. חלום שהיא תבוא לפה. אימאלה. טוב, בשבוע האחרון היא עשתה ניתוח והתיעודים שלו שברו את הרשת. לגמרי, אז אם תהיתם מה בדיוק היא עשתה, הנה הפרטים. אז ככה, רומי עשתה שיוף סנטר, הקטנת מצח ושיוף עצם הגבה. וואו, טוב, היא יפה ברמות, כן? ברמות, כן. אני מתה לראות כבר רחיצה. לגמרי. זיני, תגידי, יש לך חשק כזה לאחרונה? מה, לילד כזה? שמי, עכשיו ממש יהיה לך חשק, כי קבלי תמונות בלעדיות מהלידה של מורן טרסוב. בואי נראה. וואו, אימא לי, מושלמת. כן, כן, זאת הייתה לידה שלישית במספר, בה מורן וג'וזף הביאו אח לאמא בת השש ומיילו בן הארבע. הלידה התרחשה בניתוח חירום לא מתוכנן עם חשש לחיי התינוק, אבל במזל כולם בסוף יצאו בריאים ושלמים, וזה כיף. מזל, לגמרי מזל, הרבה בריאות ונחת. אמן. אז כמו בכל יום, גם היום נביא לכם את הטיפ היומי מהאנשים הכי מעניינים בביצה. והיום בפינת הטיפ היומי שלנו קבלו את הטיפ מלא אחרת, מהשחקנית וכוכבת הרשת הכי כתומה בסביבה, מאיה ורטהיימר. של ישראל בידור, תקשיבו לי. הטיפ שלי לסגר שלכם הוא אחד, כמובן, לעקוב אחרי ישראל בידור, למה? אין לנו מה לעשות עם הזמן שלנו. שנית, צאו מהבית לרוץ. זה כיף, צאו החוצה כאילו, לעשות ספורט, זה שומר על שפיות. תקשיבו למוזיקה ותשתו קפה. אלה כל הטיפים שלי. ותאכלו משהו מתוק. טוב, עכשיו חברים, הרגע שלו בתור מעריצה שרופה של המורדים, חיכיתי ברמות. כן, ירדן, המורדים? כן. אז שתדעי לך, אני הייתי יותר טיפוס של כמעט מלאכים, אמי. לא, בתקופת כמעט מלאכים כבר אני הייתי יותר בן אדם של דרמות מטלנובלות. שלחנו את גל מקאדר לשוחח עם לואיסאנה לופילאטו בספרדית. זאת במיוחד לאור מופע חדש עם מרימה כאן בארצנו הקטנה. טוב, וזה ידוע שיש לה כאן מיליון מעריצים, כולם פה שרופים עליה, והיא גם שרופה עלינו. חד משמעית, אז בואו נראה. ¡Hola! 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 ¿Cómo andan? ¡Bien! Y bueno, les quería preguntar, ha pasado mucho tiempo desde que el público israelí te vio a vos, Luisana, y te queríamos preguntar si estás emocionada y cómo te sentís con actuar. Mira, estoy re contenta, tengo muchas ganas, para mí, bueno, siempre lo digo, pero a mí me encanta, amo Israel, me siento re conectada con la cultura, me siento conectada con el público, la verdad que es un público que siempre, en donde esté, en cualquier parte del mundo, a veces camino, estoy en Los Ángeles y me encuentro a alguien de Israel y enseguida es ¡Lu! ¡Mia Colucci! Nunca me olvidaron y mira que fue hace ya bastante tiempo.
y el amor y el cariño que siempre me dan me hace sentir muy conectada a Ismael. Bueno, qué sé yo, ya te digo, estoy muy contenta y cuando se nos dio la posibilidad de poder hacer hermanos y ponerlo en streaming en Argentina, con Darío, bueno, por supuesto que Darío sabe que para mí Israel es re importante. De luna de miel. Eso, bueno, pero antes quiero entender de qué va el espectáculo, cómo nació el espectáculo, cuéntenos, porque acá la gente no sabe todo. Bueno, dale, contaremos un poquito. Sí. No, porque estuvimos haciendo notas para Israel, pero pobre, él habla un poquito inglés. Entiendo, pero no le gusta practicar y siempre lo empujo. Practica. No, pero ahora no voy a practicar. Pero ahora que está en español, puedes hablarle vos. ¿Cómo le va? ¿Cómo anda? Buenas tardes, buen día, buenas noches. No, a ver, es una obra, es una comedia dramática, un dracomedy en el cual vas a ver a dos hermanos interpretando, obviamente, el papel de hermanos. Ella es Lisa, yo soy Mateo, en el cual es una comedia que pasa con mucha velocidad, tiene muchos momentos arriba, abajo, va, viene, en un momento para la comedia, y es la situación es que de pronto se encuentran dos hermanos, con la madre de muy mal salud, que está a punto de despedirse de este mundo, y entonces de pronto estos dos hermanos empiezan a pelearse por las cosas materiales antes que la madre parta, ¿no? Entonces, es muy, muy gracioso cómo ellos pelean por cada cosa que vos decís, dale, estás haciendo un chiste. Como hermanos. Sí, bien hermanos. Todo esto nació a partir de que estamos acá. Bueno, te quería también preguntar, acá me preguntan si tus hijos van a ver Rebelde Way algún día. ¿Qué pensás? ¿Lo vas a dejar ver Rebelde? Mira, a veces les mostramos a ver algunas cosas, o cuando yo era más chica también actuaba en Chiquititas, o... Ven Casados con Hijos, decimos. A veces les muestro Casados con Hijos por YouTube, claro, para que vean lo que yo hago y o lo que... sí. ¿Y decís que va a haber algún comeback de Rebelde Way algún día? ¿Te gustaría? ¿O que ¿Y va a haber un qué? Comeback. Comeback. Un comeback. Sí. No sé, la verdad es que no sé. No te diría no tampoco, porque viste que ahora todos no... Antes era no, ni ahí. Después, me acuerdo que cuando terminamos de hacer Casados con Hijos, era bueno, listo, terminamos, y hasta te encontrabas con los actores... Y nos decían, che, pero la gente quiere que volvamos. Y todos decíamos, no, ya pasó, impensable. Y mirá lo que hizo la gente, que con el pedido se volvió y pudimos hacer no pudimos hacerlo por el tema de la pandemia, pero íbamos a hacer el Teatro Gran Rex, funciones con Casados con Hijos. Están muy lindos, no se preocupen. Así que, ¿qué cantamos? Bonita, eso es lo que quieren acá. ¿Cómo? Bonita de más. Bonita. Bonita, además lo que... No, te digo, mi canción favorita era Será de Dios, será mejor. Y ustedes, síganla, vamos. Y será, ¿cómo va después? ¿Sabes qué? Voy a tener que sacar mi propio disco, me parece, para poder cantar. Bueno, les quiero, para terminar, enseñar dos palabras en hebreo y después para, otra que... decir algo. Me tenés que decir qué significa esto. No sé por qué, pero me lo aprendí cuando estaba allá en Israel. ¿Cuál? ¿Qué? Pero me tenés que decir qué significa. Porque no estoy tan segura. Y yo siempre me hago la canchera y siento que sé, pero no sé si sé. ¿Te está el mío? Tiftach tadelet bebakasha. Abrí la puerta, por favor. Pero ¿por qué te enseñaron bien? Tiftach tadelet bebakasha. Me salió. Tiftach tadelet bebakasha. ¿Viste? Abrí la puerta. ¿Pero quién te lo enseñó eso? No sé por qué la aprendí. La cerraba. ¿Te puedo enseñar una palabra mejor? Dale. Les enseño. Primero, sababa. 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 Sababa es como cool, es como buenísimo. Sababa. A todo decís sababa. Sababa. Para, perdona. ¿Sabab o sabá? Sababa. Ah, sababa. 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 ¿Vienen a Israel? ¡Ey! Sababa. Sababa. Bien. Y otra que viene del árabe también, se dice yala. Yala. Yala, es como dale. Yala. Sababa. Ok, yala. Entonces le digo,
Vienen a Israel y a la Sababa. Vienen a Israel y a la Sababa. Vienen a Israel Sababa y a la Sababa. היי אוש! היי אוש! מה קורה? איזה זוג מלכותי, אתם בהיריון זוגי ראשון. זה היה נשמע משהו אחר. מה, אתם כיף לך? תשמעו לעשות ראיון ראשון. את גם שמעת את זה? אמרתי ראיון זוגי ראשון, תגיד. ראיון זוגי ראשון? זה ראיון... שמענו משהו אחר, בסדר. אז אולי אתם יודעים, יכול להיות שהתת מודע שלי מזמן פה דברים. את מזמנת לנו משהו. אז בואו נלך קצת אחורה. קודם כל, כמה זמן אתם ביחד? כמה אנחנו ביחד? חצי שנה, אני יודע את התאריך. מה התאריך? הראשון השישי. לי מרגיש באופן אישי שאתם ביחד איזה שנתיים, אני לא יודעת למה. מרגיש לי כאילו אתם כבר עברתם מלא דברים ביחד. גם לי זה מרגיש ככה, לא? רק לי זה... כאילו עברנו הרבה דברים בתקופה שלא עוברים בכלום. נכון, כי זה סגר, אז הכל כמו קור היתוך כזה. אבל הספקנו מלא ביחד. טוב, אז איך הכרתם? שלחה לי הודעה באינסטגרם, אני חייב להגיד, טוב, את זה אני אספר תכף, שלחה לי הודעה באינסטגרם. סופר. עניתי לה קצת יבש, שלחה לי... שלחה לי עוד הודעה. רגע, שנייה, שנייה, לא הבנתי, לא הבנתי. כימור אזולאי, שנייה, כימור, יש לך בי כחול באינסטגרם? לא, אז שנייה, אני רוצה להבין, כימור אזולאי שלחת לך הודעה באינסטגרם, ואתה כאילו לא הבנתי, אתה מייבש אותנו? לא, היא לא שלחה לי, היה לי אותה, היינו, עקבנו אחד אחרי השנייה. בקיצור, שלחה לי הודעה, עכשיו סבבה, שלחה הודעה, כימור אזולאי, מכבד והכל. יפה. שלחה לי עוד איזה... לא, אבל לא שלחתי לו עוד הודעה, שלחתי לו בדיוק הודעה אחת, ואחרי שבוע הוא כבר ידע להגיב לי עוד פעם על הסטורי, לא משנה. זה לא מעניין מי יגיב למי, כי לא קרה שם כלום. בוא לשם, רגע, החום הגיע במקום אחר בכלל, קיבלתי חום. הוא דאג להזמין אותי לים. הוא היה בחוף בתל אביב, ובדיוק אני הייתי, ואז הוא אמר לה, את חייבת לבוא. כאילו, תבואי, תבואי, הוא כתב לי כמה פעמים מזה, ואז הגעתי. והוא יושב שם עם חברים, ואני באתי עם עוד חברה, ואז מה קרה? שאני בשיא הביטחון, יש לי עפה על עצמי, וזה וזה, ואז אני מספרת לו, כן, אני בדיוק מסיימת בגרויות עכשיו, וזה, ואז הוא קיבל חום. כי מה הוא לא ידע? את הגיל. את הגיל. בן כמה אתה עכשיו? 25. ואת כמו? אני קצת. 18. אז מרגישים את ההפרשי גילאים ביניכם? אתם מרגישים את זה? בהתחלה זה, המספר הזה כאילו קפה. ואני יכול, כאילו, אם נחזור לשאלה הקודמת, זה די משהו שכאילו שמתי כזה, אמרתי לה... שם בטא, הוא לא... אמרתי לה, זה לא ילך בינינו, ברמה כזו. זה לא ילך כאילו, וזה לא מתאים, וזה לא, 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 זה לא בשבילי. אני בן אדם 25, לא הכרתי אותה, את האופי. אמרתי, ילדה בת 18, זה לא אותם זמנים, זה לא אותו דבר. עוד לבת 18. וכשהתחלנו לדבר, כאילו, הרגשתי שיש איזה משהו באמת כאילו שיכול להצליח. כן. אני זוכר את השיחה הזאת שהלכתי להורים שלי. הלכתי להורים שלי, אמרתי להם, תקשיבו, הכרתי מישהי, הכרתי ילדה, כאילו, הכרתי בחורה, לא אמרתי עוד ילדה, סיפרתי את כל הסיפור, ואז אמרתי, אבל יש משהו אחד, היא עוד לבת 18. וכאילו, השנייה הזאת של ההורים, זה מבחינתי זה היה כאילו, זה או לא זה. כן. כשההורים שלי אמרו לי, תשמע, זה סבבה, אם היא מתאימה, ואם היא בוגרת, ואם זה, אין בעיה עם הגיל. כשהם נתנו לי את האוקיי הזה, אז אמרתי, טוב, לא מעניין אותי באמת מה קורה מסביב, לא מפריע לי מה אנשים אומרים. כשהבית שלי, כשהאנשים קרובים אליי אמרו לי שזה בסדר, אז שם זה היה כאילו... איזה חמוד, האוקיי הזה. אני זרוב על הדבר הזה, כל הכבוד. תקשיבו, באמת, אתה בטוח שזה רעיון ראשון? אימאלה, אני ממש מתרגשת מכם. טוב, חברים, את המבחן שלי לגמרי צלחתם, אפילו בהצטיינות, אבל בואו נראה אם תעברו את האתגר של אן. אנחנו מוכנים. טוב, אז בגלל שאתם זוג כזה דביק, הכנתי לכם משחק דביק במיוחד. מה שהולך להיות, אתם הולכים לאחוז כל אחד במסטיק הזה, אני הולכת לשאול אתכם שאלות, עשיתם או לא עשיתם? אם עשיתם, אתם נותנים ביס במסטיק, ואז לאט לאט הולך לקרות קרייסיס באולפן. סבבה? סבבה. אוקיי, אז מי מתחיל? אני רק מודיעה לכם שיש מצב שאני אוכל סתם. מה, הכל כאילו אנחנו? אוקיי. התחלתי עם מישהו דרך האינסטגרם. כן, את התחלתי איתו, אני שמעתי אתכם שם בשיחה. אני שמעתי לך אינסטגרם, בסדר, מה זה חדש? דפקי ביס. אני כבר דפקתי. נכון, נכון. דפקי ביס, לא ראיתי אותך. אוי, כזה קרוב. טוב, חסמתי אנשים מהסטורי שלי. כמה שאני פעם אחת, כדי שלא יראה. את אבא שלך, ואתה... רוצים לנשק כזה. איזה חמודי, אתם רואים שאתם זוג דביק? טוב, יש לי פרופיל פיקטיבי. קליוס קרופ שהיה לי והוא הכריח אותי לסגור. אוקיי, חשבתי שחבר שלי, שלא חתיך, או חברה שלה יפה. את חשבת ש... כאילו, חשקתם כזה ב... אתה חשקת בחברה של כימור, ואת חשקת באיזה... אני יודעת שאת מאוד רוצה להתנשק, אבל קצת סבלנות. חשקת באיזה חבר? לא, נראה לך שלא שקרה נושא. אז למה את ממשיכה לנשנש? אמרתי לך, יצרה לי על הסוף. אוקיי, תחזיקו... לא, אתם שתי בעייתיים ברמות אבל. מה זה ממש דביקים? טוב, ממש דביקים. טוב, שאלה הבאה.
תקעתי גרפס אחד ליד השני. לא, עוד לא הגעתם לשלב הזה, דביקים דביקים, אבל יש פה עוד מה לעבור. זה מפליץ עליי. הרגע אכלתי, מה קרה? טוב, סיננתי בוואטה בכוונה. אתה בטוח. נו, בטוח. אותה? ברור. לא. שלא תקראו לי. סיננו לי בכוונה? לא, בטעות, נו. זה החיים שלך. אנחנו לא רוצים פה להרוס את המערכת יחסים, שתדעו, אנחנו ממש בעדכם. טוב, נשקתי בלי לצחצח שיניים, אתם מהזוגות האלה שמתנשקים בבוקר? איף! טוב, אני יכולה להוריד לך את הכובע? כן. יופי, טוב. לא רואים אותך כבר. התקפה פה, אבל לא רואים את כמו. טוב, חברים, התביישתי להיכנס לשירותים בבית שלו או שלה. ברור. כן, ברור, זה תמיד קורה בהתחלה. לא, לא. הצצתי לו בטלפון בלי שהוא ידע, או הצצתי לה בטלפון בלי שהיא תדע. תאכלי, תאכלי. לא נכון. שקרנית. לא אוכלת, לא אוכלת. היא לא אוכלת, וקראתי בטעות למישהו אחר בשם חיבה שלו או שלה. כאילו זה לא קורה, אבל אני אקח ביס, נכון? אבל תתנשקו! נשיקה, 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 נשיקה! וואי, אני חולה עליכם, איזה יפים אתם, איזה מושלמים אתם. עכשיו אני נראה למשתמש סיגה יותר גדול. אני לא אכזד את זה, זה מאמן. רגע, אז מה השם חיבה אחד של השני? אין. טוב, היה לך כיף איתנו? היה לי מאוד כיף, לך היה כיף. אתה תחזור לפה? תלו איך יערכו את זה. אתם כאלה חמודים. זו תשובה. טוב, חברים, היה לי ממש כיף איתכם. גם לנו היה ממש כיף איתך. והיה לנו גם כיף איתכם. נכון. ואל תשכחו שאם אתם רוצים לדעת מי הולך להיות בפרק הבא של ישראל בידור, תיכנסו עכשיו לערוץ היוטיוב לסטורי שלנו, ואל תשכחו גם ללחוץ על הפעמון ולהירשם כמנויים. אוהבים אתכם. ביי.